ייתן בכוס עינו! מה קשור העין לכוס? התהלך במישרים, רבותיי, היין מאבד לך את שיקול הדעת. תגידו לי, רבותיי, אדם שנוהג בשכרות, מה דינו? מה דינו? מחרימים לו את האוטו. וכשמחרימים את האוטו, זה לא אומרים לך, תשים את האוטו בחניה, לא. זה בחניה של המשטרה, ואתה משלם על כל יום טבין ותקילין. ואתה כל יום מקלל את לא יודע את מי. את שער המשטרה, ואת המדינה, ואת העולם. למה אתה מקלל אותם? מקלל את עצמך. סיכנת את כל העולם במוות, את עצמך, את ילדיך, את, את הסובבים. מטורף! מגיע לך עונש? מגיע לך וחצי. קחו לך את האוטו? מצוין! קחו לך את הרישיון? מעולה! מה אתה נוסע ככה? למה, למה, מה בעיה? הוא שתה, מה יש בזה? מה ההבדל אם הוא שתה יין או שתה מים? <אח> <אח> מה קרה לך, כבוד הרב? מילה שלי, שאני שותה, אני נוהג כמו סרגל, כן, כמו סרגל עקום, איזה סרגל? מה אתה, אתה מלאך? בן אדם, שיקול הדיץ שלו נפגם. בן אדם ששותה יין, התגובות שלו נהיות הרבה יותר איטיות. או לוחץ על הברקס. או בתוך הקיר. מה, אבל לחצתי על הברקס. כן, כשהגעת לקיר לחצת על הברקס. מה אתה חושב שזה באותו רגע עוצר? אתה צריך כבר שמה, אבל לא שיקול דעת. <laughs> איזה קיר יפה, הקיר יפה עוד מעט הוא ינשק אותך, ברוב שאתה התאהבת בו הוא ינשק אותך, הלו, איבדת את שיקול הדעת שלך